בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום תלמוד 10 ספירות. דף היומי שיעור מספר 51 בחלק ט"ז. העמודים שאנחנו לומדים היום הם 1000 ת"ת קפ"ז, 1000 ת"ת קפ"ח. למדנו בשיעור הקודם שישנו ערך הפוך בין כלים לאורות, וכאשר רוצים להשיג את האור היותר גבוה צריכים כלי יותר, צריכים שיהיה גם כלי יותר נמוך. כך כשיש לנו רק כלי אחד, אז מתקבל, אז הכלי הראשון שנגדל הוא הכלי הגבוה, כלי דקטר, והאור שייכנס יהיה אור הנפש. כשיש לנו שני כלים, כתר וחוכמה, אז יש לנו שתי אורות, נפש רוח. לכלים האלה אנחנו קוראים בשמות הגוף, שהם נקראים מוח, עצמות, גידין, בשר ואור. למדנו שבשר ואור יצאו מהמדרגה. הם יצאו משימוש בעקבות צמצום ב' ובעקבות ב' החיזוקים של הפרסה שמלכות שנגניזה ברדה וגניזו די אבא ואמא. אז לכן מדרגת חוכמה ומדרגת יחידה לא מקבלים. גרדה חוכמה ומדרגת יחידה. ב' המיעוטים האלה גרמו לכך שב' כלים לא יהיו במדרגה, ולכן יש לנו רק ג' אורות, נפש רוח ונשמה בכלים של מוח, עצמות וגידין. אבל בשר ואור לא באים לידי שימוש במדרגה. למרות זאת, הרוד חיה ויחידה מתקבלים באופן חלקי בתוך מסגרת הנשמה. לכאורה, אסור שיעיר אור בכלים דה בשר ואור. מדוע? כי הם למטה מפרסה, הם יצאו מהמדרגה, יש עליהם תיקונים שלא לקבל בהם אור. אבל בכל זאת ניתן להעיר הערה מועטת שם, שההערה הזאת היא מעוררת רצונות וחשקים. והם נקראים עיבור יניקה, מוחין דחיצוניות, היות והם מלובשים בכלים חיצוניים של בשר ואור. חוץ מאשר עיבור יניקה ומוחין חיצוניים, יש גם עיבור יניקה מוחין פנימיים, שמלובשים בכלים, בכלים פנימיים. מי הם הכלים הפנימיים? מוח, העצמות וגידין. מוח, העצמות וגידין, בהם מתקבל אור, והאור הזה שמתקבל בהם זה אור שהוא נקרא אור פנימי. והאורות האחרים נקראים אורות חיצוניים, כי הם זה רק הערה מרחוק וזה רק לכלים דאחוריי. אז לכן כלים פנימיים מוגדרים כאלה שהאור מתקבל במדרגה ומורגש על ידי המקבל כשייך לו, כחלק ממנו. בכלי חיצון הוא רק משתוקק, אבל הוא לא מרגיש שהוא ממש יכול לקבל את ההערה הזאת. כמו שהוא מסתכל על האוכל, אבל הוא לא יכול לאכול אותו. יכול לקנות אותו, אבל אין לו טבח להכין אותו. המסקנה מהכתוב, שמבחינת התלבשות אורות בכלים, פנימיות הכלי גדול וזך יותר. למה? היות והאוביות שבכלי, הכוונה היא המסך, הוא גורם שיתלבש אור גדול במדרגה. אז מצד זה, מצד התלבשות אורות בכלים, ודאי שהכלים הפנימיים גדולים יותר. אבל כאשר מדובר בכלי עצמו, בפני עצמו, בלי התלבשות של האור בתוכו, אז חיצוניות הכלי גדול מפנימיות הכלי. למה? כי זה כלי משתוקות הרבה יותר גדולה, אבל בגלל שאין לו מסך הוא לא יכול לקבל את האור. אבל זה כלי יותר גדול, הרגש ההשתוקות וההתעוררות שם היא הרבה יותר גדולה. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. ויש עניין מבחינת עבודה להשתמש בכלים האלה. להשתמש בכלים האלה, אבל בצורה כלילה. בצורה רק שמגרה את האדם למקום הראוי, ואסור שהם יהיו, כמו למשל יין. אפשר יין המשמח, אבל לא יין המשקר. שאחד הפגמים הגדולים ביותר ביין, בשחר, ברצונות הגופניים, שהם יבואו וישקרו אותנו, ויתנו לנו מקום שלכאורה הצד הגופני שם צריך ליהנות. אז האדם יכול לקבל קצת השראה בנפש מהמקום של, או התעוררות בנפש, בעיקר שיש לו רצונות גופניים, כמו בחסידות שמשתמשים בכוחות החיצוניים האלו, כדי לעורר את עצמנו למקומות שבהם אנחנו יכולים קצת יותר לגשת, עם קצת פחות אגו, לבוא, להתחבר, לבוא, להתחברות גם עם התורה ועם הסודות. אבל ברגע שאנשים
הופכים את זה למשהו שהוא, מקבלים גרד החוכמה שנקרא יין המשקר, אז המקום הזה הוא המקום ההרסני ביותר שיש לאדם, כי אז הוא מתמכר לרצונות הגוף. אפשר להשתמש בגוף כגירוי, אסור להשתמש בו כקבלת האור. הגירוי בו הוא חזק, אבל צריך להיזהר, מי שלא יודע להשתמש בו רק כגירוי, אסור לו להשתמש בו בכלל. ולכן, מספר לנו פה, וגם על פי תורת החסידות, מותר, שתייה שמקרבת, אבל שתייה שמרחיקה, הופכת את האדם לליצן, משוחרר מדרכי התורה ודרכי ההתנהלות, אז זה לא טוב. אבל העניין הוא שבני אדם, כשאוהבים למשל לשתות או להתענג בתענוגות גופניים, הם לא, זה לא משפיע עליי. אחר כך הם גם לא יכולים להפסיק עם זה. אחד הצורות שאתה רואה אם אתה, אם זה משפיע עליך, אם זה כבר הפך ליין למשקר, אם אתה יכול להפסיק עם זה בכלל. זה לא הדבר, זה לא המדד היחיד. אם אתה יכול להפסיק עם זה בכלל, ואתה לא להשתמש בזה בכלל. שאתה לא חייב את זה. ברגע שאתה מרגיש, אני חייב את זה, אתה רק מחכה שיהיה לך, ואתה כבר לא יכול בלי זה. תבין שזה מקום שעברת את הגבול בהרבה. עוד תקופה עם ג' אבל לעולם אי אפשר שיזדווגו הכלים הפנימיים, שזה נקרא זיווג די יסודות, בלתי החיצוניים, שזה נקרא זיווג די נשיקין, שהוא רק בא לעורר את הרצון. וימשיכו טיפין, כי זה אי אפשר, אבל להפך אפשר. כי יזדווגו כלים החיצוניים. איזה זיווג זה כלים החיצוניים, דוד? די נשיקין, נכון? וימשיכו טיפה מזה לזה. והפנימי, כאשר לא ימשיך טיפין, לא יקרה זיווג שלם. אין שם במאמר אחר, כי המלאכים נעשים מהנשיקין, ובני אדם מזיווג גמור. אז זה זיווג נשיקין ויסודות, ואפשר לומר גם יראה ואהבה, מצד תכונות הנפש, בעוד שהמלאכים הם רק מיראה, רק מנשיקין, רק מרוחניות. היות ויש להם רק רגל אחת, שהיא מבחינת ההשפעה ללא קבלה, ועל גאוות עוצמתם של המלאכים, צריך את כוח ביטול הגאווה. למה? כי הם רק שליחים של מקום. כוח הגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל. המושל עם הכוח, אסור שהוא יתעבר מהכוח שלו, כי הזיווג של בני אדם, שהוא זיווג די יסודות, זיווג גופני, עם הרצון לקבל, הוא גדול יותר מהזיווג די נשיקין. אבל אם הזיווג די יסודות, הזיווג הגופני, אין לו הקדם של הזיווג הרוחני, אז הוא הולך למקום של התמכרות גופנית ורצון גופני, בלי שהוא שליח רק או רק בא בשביל הזיווג הרוחני. כי אז הוא לא מתקן אותו. כי כל פעם לוקחים ממנו משהו ומתקנים אותו דרך הזיווג די יסודות. אמרו לי פה שהפנימי הוא הגופני והנשיקין זה חיצוני. כאילו המופשט יותר זה חיצוני. כי מה זה גוף? גוף די קדושה זה זה שמקבל הערה. לא מדבר על גוף לא של קדושה. גוף די קדושה הוא מקבל המוחין. הנשיקין זה הדבר הרוחני. אני מרגיש שהוא קיים אבל הוא לא ממש שלי. אז זה נקרא זיווג רוחני. בואו נראה את זה קצת למטה. אומר בקופן ג' למטה, אי אפשר שיזדווגו הכלים הפנימיים, בלתי החיצוניים וכו', אבל להפך אפשר. ועץ חיים, שער מ' פרק ג' כתב. כי גם בזיווג החיצוניות, שהם כלים, אי אפשר להעלות מן שלהם, אם לא בכוח פנימיות עצמו, אין שם. הרי שגם בחיצוניות, אין זיווג בלי הפנימיות. הוא מוסיף פה על מה שהוא אמר למעלה, שאין זיווג פנימי לנשמות, בלי זיווג לנשמות בני אדם, כן? בלי חיצון. כאן אומר, שאין זיווג חיצון בלי פנימי. היות והפנימי צריך להעלות מן. זאת אומרת שגם בחיצוניות, אין זיווג בלי הפנימיות. והעניין הוא, כאן מדבר הרב
רק בעניין הזיווג עצמו. כי יש זיווג לצורך מוחין, הבא מזיווג של הכלים הפנימיים דווקא. ויש זיווג לצורך וק. לצורך וק הכוונה היא לצורך כלים שנקראים וק. שזה בא רק מזיווג דכלים חיצוניים. אז אנחנו נבדיל. האם הזיווג הוא לצורך קבלת מוחין, ידיעה או תענוג, או רק להתעוררות, רק לקיום? זה שכותב שאפילו לצורך מוחין, צריך שיתחבר כל הפרצוף, פנימיות וחיצוניות, בסוד הזיווג. שהרי לא יכול להיות מוחין ללא כלים. הכלים, שזה זיווג על חיצוניות, צריך להקדים לזיווג הפנימיות. זאת אומרת, זיווג פנימיות זה למוחין. אז מה שמעניין אותי זה המוחין. כן, אבל אתה לא יכול בלי שיהיה מי שמקבל את המוחין, אז אתה צריך קודם להכין כלים. אבל הכנת הכלים כדי לקבל בהם את האור, זה משהו חיצוני, אני לא צריך את זה. נכון, אבל אתה צריך את הזיווג של הפנימיות. מה זיווג הפנימיות? זיווג הפנימיות זה זיווג לקבל את האור בצורה פנימית. זה זיווג על הכלים הפנימיים, שיכולים לקבל את האור בפנימיות. אז כדי שיתחבר כל הפרצוף, פנימיות וחיצוניות, צריך גם את הזיווג לחיצוניות. שהרי הטיפה צריכה לצאת מן היסוד לגדלות, שהוא לבר מגופה, ונחשב לחיצוניות, אלא שנמשכת מכלים הפנימיים שבפרצוף. כי אין מוכין, אלא מכלים זה פנימיות. אומנם, לצורך וק, וק הכוונה היא רק לכלים, לצורך וק, לכלים שנקראים וק, אמרנו. נעשה זיווג בבחינת חיצוניות. בלי שום המשכה מכלים פנימיים. אז אתה יכול לראות שלפעמים אתה עושה פעולות כדי להשיג דברים חיצוניים, כמו קיום, כמו לתקן את האוטו, כמו לעשות דברים מבחוץ, בלי שאתה צריך להגיע לאיזשהו מוכין, לאיזשהו מודעות. ואתה שואל את עצמך, אני לא צריך להיות בכל דבר במודעות? זה תלוי. אם אתה בא למשל לקיים קשר של אהבה, או קשר של לימוד עמוק, אתה צריך להיות במודעות, זה לא יכול לקרות אוטומטית. אבל אם אתה רוצה רק שהגוף יתקיים, ונותנים לך את האוכל דרך אינפוזיה, אתה יכול להתקיים. הוא אומר, כן, אבל לא הייתי מודע. אמרת שכאדם אני צריך להיות מודע. נכון, אתה צריך להיות מודע אם אתה רוצה להתקדם למשהו פנימי שאתה רוצה להשיג. עכשיו אתה רוצה להשיג אהבה. אתה לא יכול להשיג אהבה בלי להיות במודעות. אבל אתה יכול להתקיים בלי להיות במודעות. אתה לא צריך אהבה. כמו שאתה רוצה שהילד שלך יאכל וישתה, גם אם הוא לא במודעות. אפשר לטפל בבני אדם בניתוח, ולנתח אותם כשמרדימים אותם לגמרי. אבל בן אדם לא צריך להיות ערני? אומר, לא. לדברים החיצוניים, רק לקיום, לקיום הכלים, הוא לא צריך להיות במודעות. במודעות הכוונה היא להשיג את הנקודה הפנימית. אבל אם אתה רוצה להתקדם למוחין, אתה צריך להיות במודעות. לכן אנשים שרוצים לעבוד בפנימיות, זה שונה מאשר הם עובדים רק לקיום, אפילו של צד האדם הדתי שבהם. אומר, למשל, אני רוצה להיות אדם דתי. אז אומרים לו, תקיים את המצוות האלה ואלה, זאת ההלכה, תקיים אותה. אומר, אבל אני לא מבין כלום. אומר, לא משנה, אל תבין, תעשה וזהו. אומר, מה, לא צריך להיות במודעות? עבודת השם, אני רוצה לאהוב את השם, אני לא צריך להיות במודעות למה שאני עושה? אז אומרים לו, יש הבדל בין זיווג דרך חיצוניות לזיווג לפנימיות. הזיווג, שהוא זיווג שנקרא לצורך וק, שהוא בא מכלים דה חיצוניים, רק מהפעולות שלך, הוא זיווג שבא רק לקיום. אתה לא צריך בשביל זה מודעות. אומר, מה, בלי מודעות זה יעבוד? כן, זה עובד אוטומטית. בלי, כמו שזה נותן רק את הכוח, בלי מודעות. אבל אם אתה רוצה פנימיות, אתה צריך גם את הזיווג הזה דה חיצוניות, וגם להיות מודע. אתה גם צריך לקיים את המעשה, אבל אתה גם צריך שתהיה לך מודעות פנימית, של מה שאתה עושה.
וזה הסדר הזה שאנחנו רואים פה בחלק תתוו, בחלק תזיין, הוא סדר מאוד מאוד חשוב בנפש האדם, לדעת שיש דברים שהם נכנסים אלינו לאוטומט וצריך לעשות אותם. כי הם עונים לך אפילו את הגירוי לרצות, לרצות שיהיה לך כלי לקבל גם את הדבר הפנימי. אחרת תאמר, אני יכול לאהוב את אשתי, אבל לא להתראות איתה ולא לחשוב על זה בכלל. להגיד, אני אוהב אותה וזהו. הנה, הבאתי את הבצל, קניתי היום בצל, הבאתי הביתה. הנה, אני אוהב את אשתי, קניתי בצל. היית במודעות? לא, חשבתי על כדורגל, אבל עשיתי. הוא אומר, עשית? אולי את רק מחזיק מבחינה חיצונית את התפקידים, וזה גם טוב, צריך לעשות את זה. אתה צריך להביא את הבצל הביתה כשהיא ביקשה ממך להביא בצל, או היא להביא את הבצל כשביקשת ממנה. אבל זה לא אהבה, מזה לא קונים אהבה. מזה קונים איזשהו קיום סביבתי, איזשהו רצון, מקום שדרכו אפשר להביע את המודעות הפנימית שלך שדרכה קונים אהבה. אומנם, לצורך רק נעשה זיווג בבחינת חיצוניות, בלי שום המשכה מכלים פנימיים. דהיינו, הנקרא זיווג די נשיקין, בלי זיווג די יסודות. השלמת כלים, בלי זיווג מוכין לצורך הולדה. זה עיבור ב' בלי עיבור ג'. הנשב לזיווג די חצי פרצוף, שמחזה בלמעלה, ועל כן אינו לא ממשיך אל אבק. ומזיווג זה, די נשיקין, נמשכים המלאכים, רק כוחות, ועל כן אין בהם אל אבק. אין מעורבות אישית עדיין, אבל נשמות בני אדם, אם אתה רוצה להשיג את צד הנשמה שבך, שזה דבר פנימי, שם בחינת גר, נמשכים מכל הפרצוף, דיינו עם בית זיווגים, זיווג די נשיקין ומזיווג של היסודות, גם ממעשה וגם מכוונה, גם מפעולה וגם ממודעות פנימית. ועל כן יש בהם קומה שלמה, גר ובק. הכוונה שנשמות בני אדם הם ישויות שלמות ולא חלקיות. ממה נובעת השלמות? מיכולת הבחירה, שנותנת את האפשרות להגיע לאהבה. כי מה ההבדל בין כשאתה במודעות או לא במודעות? אתה צריך להיות במודעות ואתה צריך לבחור בזה. יש דברים שתעשה בלי לבחור, שזה הצד הגופני. אבל יש דברים שאם אתה לא בוחר בהם, אז אתה לא מגיע למקום הפנימי הזה. עכשיו, אנשים רוצים גם בדבר האוטומטי לבחור. אומרים, רגע, אם אני לא בחרתי כל יום לשתות, אז אני לא רוצה לשתות. למה? אתה לא בחרת לנשום, אז אתה לא רוצה לנשום? אתה לא בחרת שהלב שלך יעבוד והריאות יעבדו, אז אתה לא רוצה שהם יעבדו? אתה לא בוחר בזה כל רגע ורגע. אבל יש דברים שצריכים להתקיים בלי מודעות. להפך, שיטת המודע מפעיל אותם בצורה אוטומטית. ואתה גם צריך לעשות פעולות כאלה, שמפעילות את הדברים בצורה אוטומטית, בלי מודעות. המודעות נועדה למשהו אחר, אתה צריך את שניהם כדי להגיע למדרגה שלמה. הכוחות בטבע עובדים בצורה הזאת בלי מודעות. האבן והעץ לא צריכים להיות במודעות. אדם צריך להיות במודעות כי הוא רוצה להגיע לאהבה. לכן אומר לך, נשמות בני אדם הם קומה שלמה. יש בהם גם את החיצוניות וגם את הפנימיות. למלאכים, לדומם, לצומח. גם הם עושים דברים עצומים וגדולים, אבל הם רק לקיום. הם לא מגיעים לאהבה. אין בהם את נשמות בני אדם. הרי שמלאכים נמשכים על ידי זיווג דחצי, פרצוף לבד. חיצוניות מלשון? חצי. גם מלאך נקרא חיצוניות. מלאך זה לא נקרא פנימיות. למה? יש לו רק חצי דבר. אדם זה נקרא דבר שלם. אם הוא חי כאדם, אז אל תגיד, מה, אני לא מלאך, אני רק בן אדם. מה זה רק בן אדם? בן אדם זה יותר ממלאך. הם רק חצי פרצוף, אני אקרא זיווג די נשיקין, שנמשך ממנו חיצוניות, בלי פנימיות. אבל שם, בשער ממה לפץ חיים, חלק ב', עמוד ראש צדיקי טור ב', שורה עליונה, מדבר הרב מעניין המן דה חיצוניות, שאי אפשר שיעלומן אלא בכוח הרוחה דשדי בגבה, שהיא בחינת פנימיות. אמנם הזיווג נעשה מבחינת חיצוניות בלי פנימיות. אז אם נסכם את מה שאמרנו כאן, אנחנו מבדילים בין זיווג לפנימיות, כלים פנימיים לכלים חיצוניים. זיווג פנימיות של הכלים הפנימיים זה כדי לקבל את ההערה בפנימיות, שזה לצורך הכלים הפנימיים של האדם, שזה רק, זה לצורך לשמות בני אדם. זיווג חיצוניות, יש זיווג.
על אותם כלים שלא יכולים לקבל את הערה בפנימיותם, אבל יש בהם גירוי חזק, הם מייצרים כלים או רצונות או השתוקקות או סביבה או כוחות, אבל זה לא הדבר עצמו. זה כמו שאנחנו אומרים, יש לבן אדם המון כסף, המון כוח, המון עוצמה, המון שכל, אבל זה עדיין חיצוניות. אתה מתרגם את זה לאהבה? אתה מתרגם את זה לקשר, למודעות? אם לא, יכול להיות שלא צריך את כל הכוחות האלה. אתה לא צריך להיות עם עיניים של נץ שיכול להסתכל בצורה נפלאה, אתה לא צריך להיות מיקרוסקופ אלקטרוני. מיקרוסקופ אלקטרוני צריך להיות מיקרוסקופ אלקטרוני. אתה צריך להיות בן אדם. תשתמש בכוחות החיצוניים האלה רק במידה שאתה נצרך לנקודה הפנימית שלך כאדם. אם העולם צריך את הכוחות האלה כדי שהעולם יתנהל בצורה האוטומטית שלו, שיתנהל. מה לי ולזה? מה אני צריך להיות? להחזיק כמו הרקולס את כדור הארץ? אני לא צריך. אני צריך את הכוחות החיצוניים שמסייעים לי לעשות את עבודת האדם שלי. אני צריך אותם, אבל רק כאמצעי ולא כמטרה. האנשים החיצוניים רוצים את הכוחות החיצוניים האלה, ועליהם עושים את רוב הזיווג שלהם ומשתכללים ורוצים לעשות אותם ליותר ויותר גדולים, וזה נקרא עבודה חיצונית ולא עבודה פנימית. למה היא נקראת עבודה חיצונית? כי זה רק זיווג דחיצוניות. אין מודעות פנימית למה קורה בתוכך הפנימה. לא פעם שואלים את בני אדם, תגיד, מה המטרה שלך בחיים? לעשות יותר כסף? להיות יותר מהיר? להסתכל בצורה יותר ממוקדת? לא. הייתי רוצה שיהיה לי את זה, אבל אני יודע, זה לא המטרה שלי. סליחה. אז מה המטרה שלך? אני רוצה להגיע לאהבה, להיות בשלווה, להיות קשוב לבני אדם. לזה אני רוצה להגיע. זה צריך מודעות. זה בשביל זה צריך להיות בן אדם. אתה לא יכול להיות מחשב אוטומטי ולהיות במקום הזה. זה רק חיצוניות. ולא משנה כמה תהיה משוכלל מבחינה חיצונית, זה משהו אחר. יש עוד משהו נוסף בנפש, שזה מודעות של עבודה פנימית. בלי זה אין נשמת בן אדם. וצריך להיות ממוקד ולהבין שזה המקום. עוד קוף עין ד' נקרא עוד קוף עין ז' כולל, ואז נקרא למטה. כי הנשיקין הוא התדבקות כלים החיצוניים, אף על פי שיוצר פנימי שהוא ההבל, אך עם כל זה אין שם טיפת מוחין דכלים פנימיים נמשכים, אך לבני אדם נמשכים טיפת כלים פנימיים ממש. איך? על ידי זיווג פנימי. הוא אומר, אז יש זיווג דנשיקין, זה מעורר רק את הדברים החיצוניים, למרות שזה לכאורה, זה נראה זיווג רוחני זיווג דנשיקין. אבל זה מעורר רק את הדברים החיצוניים, אבל כדי לעורר את נשמות בני אדם, צריך גם את הזיווג די יסודות. קופה הנה. והנה דוגמה שאמרנו, כי מן הניצוצין שיוצאים מהכלים החיצוניים של העולם, ההוא נעשים ממנו נשמות המלאכים עצמן. כן, על דרך זה הכלים החיצוניים בעצמן של האצילות. כאשר יורדים אל ג' עולמות תחתונים דביה, נעשים ממש בחינת נשמה של עצמות אורותיהם של העולמות עצמן, ורוחם ונפשם.
השם פה נשמה הוא שם מושאל לבחינת העולמות. זה לא באמת נשמה. למה הוא קורא לזה נשמה? נשמה זה כאילו האור המהיר, האור המחיה. ברוחם ונפשם, זה כמו גוף של העולמות, שבו מתלבשת הנשמה של העולם. דיינו, כוח חיותו של כוח החיות של אותה בחינה. אז הם לבושים אל הנשמה, קרופיים וו, אלא שצריך עיון. אם יורדים בית בחינות הכלים החיצוניים והפנימיים, נמצא כי החיצוניים נעשה הנשמה אל הכלי החיצון של ג' עולמות, והפנימי נעשה הנשמה לכלי הפנימי של ג' עולמות. או אם לומר שאינם יורדים רק הכלים החיצוניים לבדם, ולזה הפירוש הבית הדעת נותר. זאת אומרת, מה יורד? הרי למדנו שיש כלים פנימיים שהם נקראים מוח עצמות וגידין. ובשר ואור הם הכלים החיצוניים. האם הם יורדים לביאה ונעשים כמו נשמה לעולמות ביאה, או שגם הכלים הפנימיים יורדים? אומר שתי דעות, הפירוש הבית, הדעת נוטה. למה? כי עצמות אינו אלא אחד. אבל אם גם כלים הפנימיים יורדים, אם כך יהיה למטה, בית מן העצמות. והדבר צריך עיון, הוא לא הגיע להכרעה. מה התשובה הנכונה? מה אתה אומר, דוד? אומר, האם גם הפנימיים וגם החיצוניים יורדים למטה? או רק החיצוניים יורדים למטה? מה? לא פתאום, מי זה הפנימי, מי זה החיצון? למשל בשבירת הכלים. יש כלים ששייכים למסגרת של בשר ואור. מי הכלים האלה? זה המלכויות, שזה שייך ללב האבן, ואותן בחינות שנקראות שמות של מדרגה אבב שייכות לגרד החוכמה. אלה הבחינות של חיצוניות. הבחינות האלה ירדו למטה, והם באו הרי מהקדושה. והניצוצים שלהם נמצאים למטה, והם נמצאים כמו נשמה בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. אם הקליפה לוקחת את האורות האלה, אז הם משמשות הקליפה. אם הקדושה לוקחת אותם, אז הם נמצאים רק בשמירה. כשעושים עליהם זיווג, אז הם רק מעוררים את הרצונות. אז הוא שואל, האם יש גם אותם כלים פנימיים שכן אפשר לתקן, כמו מדרגה א' עד ה' והעוביות של מדרגה אבב, האם גם הם נמצאים למטה והם מחיים את הקליפות, או מחיים את הקדושה למטה בביאה, או לא? זאת השאלה שלו, אם היינו מפרטים אותה. שאלה קצת מורכבת, הוא באמת דן פה בדבר עמוק מאוד, אבל אני יודעתי, הפירוש, פירוש א', לא יודע, נחמד דווקא. דוד, מה יהיה? למדנו בחלק זין שהם יורדים יחד, לא בגלל חותם ונחתם, אלא בגלל שגם הכלים האלה, עוד לא גמרנו לתקן אותם, אז הם נמצאים גם למטה, גם הפנימיים, ולכן יש גם בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, פנימיות וחיצוניות. טוב, אבל אולי צריך לדבר על זה יותר, זה עניין יותר עמוק, לדף היום זה לא משהו שאפשר לדון בו כרגע, צריכים לחזור קצת לחלק ז' ולחלק ח', לראות איך מתקנים. כן. על איך מתלבשים האורות בכלים, אם יש לנו את החשמל ואור, אז אני מבין ש... חשמל ונוגה. חשמל ונוגה, נכון, חשמל ונוגה. אז מה מתלבש בחשמל ונוגה? איזה אורות מתלבשים שם? אור חיה ויחידה, שבאים כלבוש לנשמה,
שכל האור הזה הוא רק איזושהי הערה שבאה מהאורות הגדולים האלה שאמורים היו להיות ואינם. הם התחתונים, אז האורות צריכים להתקבל בכלים העליונים. הם מתקבלים בכלים העליונים, הכלי זה נשמה העליון, האור נשמה, שמאיר במוחה. בו עצמו מתחלקים עוד בית כלים, ובו מתקבלים האורות האלה. הבית כלים, אז אני מבין, אבל אני מבין שהכלי הגבוה, שהוא כלי הנשמה, הוא כלי הגידין, הוא כלי המוחה, הוא יש בו עוד שתי הבחנות של אורות. נכון. אבל את הכלים של החשמל ואור, אני לא מבין מה קורה איתם בדיוק. את החשמל ונוגה, כן, את החשמל ונוגה, לא מקבלים בהם ממש אור, יש בהם הערה מרחוק, כדי לעורר בהם חיצוניות, כדי לעורר בהם השתוקקויות. ומהבשר ואור, או מחשמל ונוגה, שחשמל ונוגה זה המושגים די קדושה של הבשר ואור, אבל הבשר ואור האלה מעוררים השתוקקויות. והשתוקקויות האלה, אתה מייצר מהם קיום, אבל אתה לא יכול לייצר מהם את צד האדם שבך שבא לתקן. בחשמל ונוגה הזה מתקבל אור קודם להתלבשות באורות בכלים הפנימיים, או שזה... קודם, כן. ככה זה עובד? ככה זה עובד, מתלבש, כאילו הם עובדים בנפרד. כן, ואז מתקבל בהם אור, זה מעורר את הרצונות, ואז עם הרצונות האלה, אני חייב לעבוד איתם ביראה, ולמרות שאני לא מקבל את האור הגדול בפנימיות, זה בא בחיצוניות, ואני צריך להגיד, אבל זה לא אני, זה רק בא לעורר אותי, כמו שקיבלתי כוחות, קיבלתי כישרונות. אז למשל, כל הכישרונות וכל הטבעים וכל המידות, כל זה חיצוניות. או כל הכוחות החברתיים שיש לנו, או הניהול המדינה, כל זה חיצוניות. ברגע שהופכים את זה כאילו כל המוסר, או אם תהיה חברה או לא תהיה חברה. אם יהיה בחוץ כך או יהיה בחוץ אחרת. זה טעות, זה רק האמצעי לעבוד את הנקודה הפנימית של האדם. צריך את זה, אבל אסור להפוך את זה לעיקר. ברגע שחשבו שזה הפנימיות, אז כל העולם הופך להיות לחיצוני. לכן צריכים לעבוד את כל הכישרון וכל מה שאנחנו רואים לכאורה בחוץ שקורה, זה רק גירוי למה שצריך לקרות בפנים. צריך את זה, אבל רק כגירוי. סליחה, והזיווג זה נשיקין, אז הוא הולך על החשמל ונוגה? זה לא קשור. אני חושב שאתה, לפי השאלות, לא כל כך מונח מה זה חשמל ונוגה ומה זה בשר ואור. חשמל ונוגה זה הכלים החיצוניים שבהם צריכה להתעורר את השתוקקות, החיצוניות, בשביל לא, שזה לא אני שלי, אבל זה מגרה אותי לדבר לא הפנימי. לא בדיוק כך. אנחנו נרחיב בזה אולי קצת בבית שאר הכוונות בכל העניין הזה, אבל אני אגיד בקצרה, שכשאתה עובד עם בשר ואור, ובשר ואור קיימים, ומתעוררים להשתוקקות, אתה עושה זיווג, אבל החשמל והנוגה, כשאתה מתעסק עם בשר ואור, אתה צריך להתעסק עם חשמל ונוגה. ואיך משתמשים עם חשמל ונוגה, זה עוד לא למדנו, אבל אני רק אגיד, משתמשים יותר בהם כגירוי ושמירה, וכאמצעים שאני קונה אמצעים בדרך, כדי שישמשו למטרה אחר כך. אבל אסור להפוך אותם למטרה. אבל כן מותר להשתמש בהם כאמצעים, עד 20%. אני חושב שזה מספיק. רק על הזיווג זה נשיקים שהוא מציין פה. איך זה מתקשר למהלך הזה? זה הזיווג שמעורר את החיצוניות. למרות שהוא זיווג לכאורה פנימי. נמצא אם כך. תקרא בחלקיות בתשובות מה זה זיווג זה נשיקים, זיווג זה יסודות. למדנו את זה בחלקיות קצת. נמצא אם כך, כי המלאכים עצמם אינם חיצוניות העולמות. וכן הנשמות אינם עצמן פנימיות העולמות, רק כוונה לומר, כי מהחיצוניות יהיו צפירות שבכל העולם נמשכים ונעשים נשמות המלאכים. אז מה זה נשמות המלאכים? ההערה של המלאכים נעשתה מהזיווג דה חיצוניות. או פנימיות נעשה, ומפנימיות, הכוונה מהזיווג על פנימיות, נעשה נשמות בני אדם, והבן זה מאוד. בוא נראה מה יש להבין מאוד. נקרא את קוף עין זין. למטה. המלאכים עצמם אינם חיצוניות וכולי. דברים אלו הם כלל גדול
שצריכים לזכור בכל דרושי בריאה, יצירה ועשייה. כעיקר, חיצוניות ופנימיות הם בעשר ספירות עצמם, זה כל עולם מביע. על דרך שנדבר ליל בדיבור הסמוך. אשר ג' הכלים, כתר, חוכמה, בינה, שהם נקראים מצד הגוף, מוח, עצמות וגידין, הם נקראים כלים פנימיים. מדוע הם נקראים כלים פנימיים? מכיוון שבהם אפשר לקבל אור פנימי. כי הם כלים שעדיין נמצאים למעלה מפרסה. שבהם מתלבשים ג' אורות, נפש רוח, נשמה של הפרצוף. ולאורות חיה ויחידה, אין כלים. כי הכלים של בשר ואור יצאו משימוש. אלא שהם מתלבשים תוך אור הנשמה. כמו שראינו, רגע, כמו שראינו אתמול בציור, שנפש בהתחלה מתפשט למוחה, לאחר מכן רוח מתלבש במוחה ונפש יורד לעצמות, ואחר כך נשמה מתקבלת במוחה, והרוח יורד למדרגת עצמות, והנפש יורד למדרגת גידים. כשבא אור חיה היינו מצפים שנפש תרד למדרגת בשר, ורוח תרד למדרגת גידים, אבל זה לא קורה כך. אלא שהנפש נשארת במדרגת גידין, ונשמה לא יורדת ממדרגת מוחה, אלא אור חיה, ואחר כך בבחינה חמישית אור יחידה, הם באים לתוך כלים חדשים שנקראים כנגד חשמל ונוגה, ומתקבלים תוך הנשמה. עכשיו, החשמל ונוגה האלה הם לא נמצאים ממש בתוך הנשמה, אבל הם אמצעים, הם במקום הבשר ובאור שמגרים את בחינת הנשמה. כרגע מה הוא אומר לנו? שהבשר ואור לא יכולים לקבל הערה. מי יכול לקבל הערה? רק מוח עצמות וגידין. מה הם מקבלים? נפש רוח נשמה. מה קורה עם חיה ויחידה? לא יכול להתקבל, אבל הם מתקבלים תוך אור הנשמה. זה מה שאמר לנו כרגע. רק הזכיר לנו מה למדנו אתמול. ובית הכלים זון, הנקראים בשר ואור הם כלים חיצוניים שהם מקבלים מבחינת רוח נפש כפי שיוכלו להלבישם. הוא רוצה לומר שהם אינם יכולים לקבל יותר מבית אורות. למה? כי הם רק בית כלים. ויתרה מכך, היות והם לא כלים ממש של הלבושים, יקבלו מנפש רוח הפנימיים רק הערה ולא אורות שלמים כמו הפנימיים. אבל גם בהם, בכלים האלה שנקראים בשר ואור, יש בהם עיבורי נקרא מוחין. שם וק ומוחין דבק. מה זה וק? נפש רוח. מה זה מוחין דבק? אור להשלמת כלים. מה שאנו מכנים לנשמות בני אדם בשם פנימיות העולמות, הכוונה היא שהם נמשכים מהכלים הפנימיים, זה 10 ספירות שבכל עולם מביע. זאת אומרת, הם נמשכים מהתכלית. כי מה התכלית? והשיבות האלה בבך, עדיין שתקבל את האור בפנימיות. מה שאנו מכנים למלאכים והחלות וריקים בשם חיצוניות העולמות, היינו משום שהם נמשכים מזיווג של הכלים החיצוניים, זה 10 ספירות שבכל עולם מביע. זאת אומרת, במי נמשכים המלאכים? אז הוא אומר, אם תסתכל רגע עוד פעם על הציור, אז יש פה, כאשר הזיווג נעשה כאן, זיווג, אז זה לצורך נשמות בני אדם. כאשר אתה עושה זיווג, חיצוניות על חיצוניות, כי זה על בחינת בשר ואור, אז אתה מקבל נשמות מלאכים. אז הוא מדגיש, נשמות מלאכים ונשמות בני אדם, זה הערה שניתנת למלאכים. לכן מהזיווג דחיצוניות,
אתה מקבל כוח וחיות לכוחות שנקראים מלאכים, אבל לא למהות הפנימית. הכוחות האלה זה כוחות חיצוניים, ולכן אתה צריך להבדיל, אם אתה עושה את הזיווג על פנימיות או על חיצוניות. זיווג על פנימיות זה מכיוון שהכלים האלה הם כלים פנימיים שיכולים לקבל הערה פנימית. מה זה לקבל הערה פנימית? זאת אומרת שאתה יכול להרגיש שאתה חלק מזה, שזה הפך להיות חלק ממך, שאתה מפנים מחובר לעניין, שזה בלבך ממש. פה בזיווג דה חיצוניות זה כמו נשמות מלאכים, הכוונה היא שזה נותן לך כוח, אבל הדברים שהם לא ממש אתה, זה דברים שאתה משתמש בהם. לכן אדם צריך לראות תמיד את ההבדל בין מה שהוא משתמש בו לבין מה שזה הוא עצמו. ולכן ההגדרה העצמית של האדם היא לא מבחינת המלאכים שבו, אלא מבחינת דווקא הנשמה שבו. אוקיי, חזור, כתוב. גם תדע שאף על פי שאין בחיצוניות עשר ספירות רק מבחינת דבק ומוחי דבק, בכל מקום יש בהם נרל חי שלמים. הן נרל חי דה נפש והן נרל חי דה רוח. באופן שכל ההבחנות הנוהג בפנימיות נוהגים גם כן בחיצוניות וזכור זה. אז למדנו עד גיל 13, יש את מבחינת, או נגיד ככה, עד גיל שנתיים, יש נפש רוח דה רוח. יש נרל חי דה נפש שקיבלנו בעיבור, ונפש רוח שמקבלים בבית, ונפש רוח דה רוח שמקבלים בבית שנים של יניקה. מבית שנים של יניקה עד גיל 9, מקבלים את הגר דה רוח. כך שיש לנו נרל חי דה רוח ונרל חי דה נפש. לא כתב פה, או רמז על זה, שחוץ מנרל חי דה רוח, יש עוד אור שמקבלים, שהוא נקרא אור של השלמת כלים, שזה בעיקר הזיווג דה נשיקין, זה גדלות הזיווג דה נשיקין, שזה אור מאוד מאוד גדול, אבל זה לא אור שיכול להיכנס לתוך המדרגה, זה אור שרק מעורר השתוקקות. ולכן צריך לשים לב להבדל ביניהם. גם צריכים לזכור שאלו הכלים החיצוניים דה ספירות הנקראים בשר ואור, הם בעיקר כלים מקיפים. כמובן שאנחנו הבדלנו. יש להבדיל בין אם אני מדבר על הראש או על הגוף. בראש הם כלים מקיפים. אולי כלים חיצוניים שהאור בהם נקרא אור מקיף. בגוף הם נקראים לבושים. אבל גם ללבושים לפעמים הוא קורא מקיפים, אבל לא להתבלבל. אנחנו צריכים להיות ממוקדים ולזכור את ההגדרות שלנו. מקיפים בראש, לבושים בגוף. כלומר, כי מלבד האורות פנימיים, דרוח נפש שהם מקבלים כנ"ל, הנה מקבלים גם כן מידת הערה מן האורות מקיפים דחי היחידה. הנקראים מקיף די עיגולים, מקיף די יושר. ומצד זה של ההערה הגדולה הזאת הם יותר מהכלים הפנימיים. למה? כי ההרגש של הרצון בהם הוא יותר גדול. ועל דרך זה ההיכלות והערכים שהם נמשכים מזיווג די חיצוניות הספירות, יש בהם גם כן אותם בית מיני אורות. שם אור פנימי, שמקבלים מחיצוניות הספירות. אבל עוד פעם, זה נקרא פנימי, אבל במסגרת החיצון. שם אור פנימי שמקבלים מחיצוניות הספירות, וכן אורות מקיפים דחה ויחידה, שמקבלים מן מקיפי עיגולים ומקיפים די יושר. באופן שכל מה שנוהג בחיצוניות הספירות, נוהג גם כן בחיצוניות העולמות הנמשכים מזיווגיהם. אז נעשה סיכום. סיכום לשיעור מספר 51. אז ראשית שאלה, מה האדם ומה הוא משתמש בו? כן, נאמר באופן כללי שהאדם זה הבעיה הפנימית שלו, הרגש החיבור שלו, וכל הכישרונות שלו זה הדברים החיצוניים. הכישרונות שלו ומה שקיים בעולם שאיתו הוא מתקשר. אז בואו נעשה בזה סדר קצת, כי השאלה הזאת היא השאלה המרכזית של הסיכום.
אז ראשית, למדנו בשיעור הקודם, שיש כלים פנימיים וחיצוניים. ולמדנו איזושהי מחלוקת שפעם אנחנו רואים שהכלים החיצוניים הם יותר גדולים ופעם הפנימיים יותר גדולים. אז לא היה לנו ברור למה הכוונה. ובעל הסולם בשיעור הקודם ארגן לנו קצת את הידיעות האלה, וזו ידיעה חשובה כדי להבין גם את השיעור של היום. מה הייתה הידיעה החשובה? שכאשר אנחנו מדברים על התלבשות אורות בכלים, ומה זה התלבשות אורות בכלים? שאני ממש מרגיש את הדבר כחלק ממני, למשל שאני אוהב. לא רק שאני קניתי את המתנה כדי לתת, אלא שאני מרגיש מבפנים שאני אוהב. זה נקרא פנימיות. כל הפעולות שעשיתי יכול לקרוא חיצוניות. הרווחתי כסף, הלכתי לחנות, הרסתי את המתנה, קניתי אותה, הבאתי אותה, נתתי אותה, כל זה חיצוניות. העיר לי אור מלמעלה, ראיתי מלאכים, דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, כל זה חיצוניות. מה קרה לי מבפנים, זה פנימיות. אז מצד זה הוא אומר, תבדיל בין פנימיות, בין התלבשות אורות בכלים. מצד התלבשות אורות בכלים, ודאי שפנימיות יותר גדולה מחיצוניות. למה? כי בחיצוניות לא מתלבש אור בכלים. אז מה יש שם? יש כמו שהאור כמו חופה על הכלי, אבל לא נכנס לתוכו. למה? כי הכלים החיצוניים הם מבשר ואור. בשר ואור, אסור להם לקבל אור. הם הפכו להיות לבושים חיצוניים או כלים לאורות מקיפים. ומה זה אור מקיף? שניתן לך בהקפה. אתה אומר למשל, הרווחתי כישרון. איזה כישרון? יש לי הרבה ידע. למדתי המון, יש לי 10 תוארי משניות. אם ניצחתי בחידון ההלכה העולמי, ניצחתי בחידון התעס העולמי, אני מלך ההשקפה. האם זה עוזר לי משהו? יכול לעזור לך, אם תשתמש בזה. זה דבר גדול, אבל גדול בחיצוניות. השאלה אם זה גדול גם מבחינה פנימית. אומר, יש הבדל. הפנימיות שלך היא הקובעת בסופו של דבר, לא החיצוניות. מצד התלבשות תורות בכלים, אבל... בדרך אתה צריך גם את הדברים החיצוניים האלו. ופה, בזה מתמקד השיעור היום. זאת אומרת, המסקנה בשיעור הקודם הייתה שמצד התלבשות אורות בכלים, הפנימיות הכלי גדול וזך יותר, והאוביות שבכלי עם מסך הוא הגורם שהתלבש אור במדרגה. אבל כאשר מדובר רק מהכלי עצמו, דהיינו, מה זה כלי? הרגשת ההשתוקקות. כמובן, השתוקקות עם קדושה. הרגשת ההשתוקקות בכלי החיצון היא יותר גדולה. לכן, מה אנחנו מרגישים? הרבה פעמים אנחנו מרגישים השתוקקות הרבה יותר גדולה לדברים חיצוניים. למצוא את המתנה הנכונה, שיהיה לי כסף לקנות את המתנה, שיהיה לי כישרון, שאני ארוץ מהר, שאני יכיר הרבה, שיהיה לי המון ידע. כל זה, איך אנשים אומרים, ידע זה כוח. כוח למה? לפעמים הידע מפריע לך, לפעמים יש לך יותר מדי עוצמה חיצונית, זה מפריע לך. למה זה מפריע? לפנימיות, אבל זה לא מפריע לכוח החיצוני, באמת יש לך יותר כוח. אז אינטרנט זה כוח, וזה דבר יותר גדול מאשר רק ספר, מאשר יש לך עכשיו 1,000 ספרים בצ'יפ קטן אחד. זה כוח. צריך את זה? כדאי, כן? אבל השאלה היא, גם איך תשתמש בזה? בשיעור היום, הוא בא ורוצה להסביר לנו מאיפה זה נובע. והוא אומר לנו כך. כשאנחנו מסתכלים על הכלים והאורות, ואנחנו אומרים שבכל עולם ועולם, יש לנו נפש רוח נשמה חיה יחידה. אבל אנחנו יודעים שבכל עולם ועולם הבחינות של בשר ואור יצאו מהמדרגה.
והם לא יכולים לשמש במדרגה, אלא יש לנו רק ג' כלים, מוח, עצמות וגידין. ומכיוון שיש לנו רק ג' כלים, אז יכולים להתקבל לכאורה ג' מנהורות. מה עושים עם הבשר עובר? מה, הם לא קיימים? הם קיימים. רק הם הפכו להיות חיצוניים למדרגה. והעולם קיבל שתי מדרגות. מדרגה של חיצוניות ומדרגה של פנימיות. אז הוא בא ואומר לנו כך. אומר, הכלים הפנימיים, שהם עושים זיווג שהתפקיד שלו לגרום לנקודה פנימית, למודעות פנימית והפנמה של הדבר. שזה יותר ההתייחסות שלנו, שהיא ההתייחסות הנפשית שלנו לעולם. ויש לנו התייחסות לעולם של מהי המציאות. אז מהי המציאות? זה בא מהזיווג של החיצוניות. רוב העולם עסוק בלהכיר את העולם החיצון שלו, והוא שוכח את נשמת בן האדם שבו. מה זה נשמת האדם שבו? איך אני מתייחס לעולם. מי שעובד בפנימיות, הופך את היוצרות. שונה מכל העולם. כל העולם מסוג בלהשיג את הנקודה החיצונית, והוא אומר, תהיה תכלס. הלכת לעבוד, תראה כמה כסף הרווחת. אומר, לא, זה לא התכלס. התכלס, הוא הלכת לעבוד, תראה מה הרווחת מבחינה פנימית. אז יש בית מיני זיווגים. יש זיווג על חיצוניות, שזה מגדיל את כוח המלאכים, האוקיינוסים, הרקיעים, הכסף, הידיעות, הגוף, הבריאות, כל זה, זה העיקר הבריאות, או העיקר הכסף, או העיקר הידע, או העיקר כל הדברים החיצוניים, רוב העולם עובד ככה. ורוב העולם מתפעם ומתרגש ומעריך את הדברים החיצוניים האלו. הם חשובים? כן. אבל הם פחות חשובים. מהתכלית שאליה אתה צריך לשאוף. כי זה לא נשמות בני אדם, זה לא האדם שבך. זה הצד החיצוני שבך. חיצוני מלשון חצי. למה? כי זה בא מזיווג על כלים שהם רק הכלים של בשר ואור. ויש איזשהו הקשר שהוא לכאורה אוטומטי, אבל הוא לא נכון. אומר, אם יהיה לי הרבה חיצוניות, אז גם פנימיות יהיה לי. אומרים לו, לא, זה זיווג שונה. יהיה זיווג שונה, זה לא אם יהיה לך הרבה חיצוניות, פתאום משהו ייכנס פנימה. זה לא אם תביא המון מתנות לאשתך, אז תאהב אותה. יכול להיות שתביא לה מעט מתנות ותאהב אותה, יכול להיות שתביא לה הרבה מתנות ולא תאהב אותה בכלל. זה לא קשור לגודל המתנות. אז בשביל מה צריך את זה? כדי שתוכל להשתמש בזה, בשביל לעשות גם את העבודה הפנימית. זה משמש. זה מגרה אותך למקום הפנימי. כשאתה מביא מתנה, אבל אתה צריך להיות במודעות פנימית, לכך שאתה מעורר גם את נשמת האדם שבך. לצורך זה צריך רגש פנימי. כשאדם בא ואומר, אבל עשיתי הכל בסדר, מה עשיתי לא בסדר? אומרים לו, עשית הכל בסדר, אבל מבחינה חיצונית. קנית את כל הדברים בחיצוניות, ויש לך המון חיצוניות טובה. זה לא מזולזל, זה מוערך. זה נקרא זיווג, זה חיצוניות. וגם בתוך זה יש עיבור את הקיום. הבאתי מתנה ביום הולדת, הבאתי מתנה, הורדתי את הזבל, עשיתי את הדברים ההכרחיים. זה רק העיבור של החיצוניות. גם גדלתי, אני מביא יותר, לפעמים. זה החיצוניות. השתכללתי, יש לי יותר ממה שאני צריך. גם בידיעות יש לי ידע עצום. אני הוויקיפדיה של כולם. אז מה? זה רק חיצוניות. ואנשים החיצוניים שואפים לזה מאוד מאוד. אבל מה יש בנקודה הפנימית? כמה רגש יש? כמה אתה שותף? כמה אתה יחד? כמה אתה במקום של הקשר? זה כבר האדם שבך. והאדם שבך צריך להיות יותר מוערך כי הוא המטרה בסופו של דבר. אבל אומר פה דבר מעניין. אומר, אם אתה תגיד, אם כך, אז לא אכפת לי שום מהחיצוניות בכלל, לא מתעסק בחיצוניות, רק בפנימיות. אומר, לא, זה אי אפשר. אי אפשר. חיצוניות בלי פנימיות אפשר. אבל פנימיות בלי חיצוניות אי אפשר. אתה צריך גם את החיצוניות. כי היא מעוררת אותך במגרה. וממה זה נובע? מכך שהתפיסה היא באה מהחוץ אל הפנים.
זה מעורר אותך להשיג את הפנים, ואתה משתמש בכוחות האלה כדי לעורר את עצמך לפעול את הנקודה הפנימית. לכן מה שלימד אותנו היום, שהמלאכים, או החיות של המלאכים, או החיות של כל העולם החיצון לך, של כל הכוחות שיש מחוץ לך, הוא בא מהזיווג דרך חיצוניות הזה. אז שימו לב, אנחנו אמרנו בשר ואור הפכו להיות ללבושים, זה לא דבר כל כך פשוט. כל המציאות שאתה רואה סביבך הגשמית, כל הפיזיקה, כל המדע, כל הרוחניות, כל תלמוד עשר ספירות, כל המדע הרוחני, הכל מתעסק בחיצוניות. ויש משהו אחר שהיא עבודה פנימית. עבודה פנימית מתעסקת בצד האדם שבך, בצד הכוונה הפנימית שבך. באה החסידות ואמרה, תראה, יש לך את כל הדברים האלה, בוא תשתמש גם בנקודה הפנימית, תתקשר לזה גם אתה, יש פה עוד סוג של עבודה, צריך לדבר גם ממנה. וזה דבר עצום וגדול, וצריך לשים לב לזה, כי העבודה הפנימית הזו היא מאוד מבלבלת. אז זה הדבר שלמדנו היום, זה הדבר העיקרי, ואולי עוד משהו לומר. כן, אומר עוד משהו, שבכל עולם ועולם יש את הפנימיות והחיצוניות הזאת, וצריכים לראות שבכל עולם ועולם, כל אחד במדרגתו, צריך לפעול את שני הדברים הללו. נסכם בנקודות. רוצה לשאול, בבקשה. רוצה לומר משהו. אנחנו אומרים בתפילות, למצוא חן בעיניך או בעיני כל רואיך. למצוא חן. אני צריך למצוא חן. אני צריך לתת את האהבה שלי. אני צריך שיאהבו אותי. אני רוצה שיאהבו אותי, שבורא עולם יאהבו אותי, שאנשים יאהבו אותי. לא, אני יביא בשביל כן. למה אתה רוצה שיאהבו אותך? כתוב ככה בתפילה, מאיפה אני יודע? אם הייתי יודע מה, לא הייתי שואל. לא הבנתי. אתה רוצה שיאהבו אותך? מי לא? זה נותן הרגשה טובה. אתה רוצה שכלבים ברחוב יאהבו אותך? לא, אני לא מדבר על כלבים. אני שאלתי שאלה, אתה תענה. כתוב בעיניך ובעיני כרואיך. רואיך זה לא הכלבים, ובעיניך זה לא חס וחלילה... רק בעיני כל רואיך, רק מי שרואה את הקדוש ברוך הוא תרצה שיאהב אותך. כן, רק מי שרואה את הקדוש ברוך הוא. איך אתה יודע מי רואה את הקדוש ברוך הוא? מאיפה אני יודע? אז איך אתה יודע מי... אני מבקש. אני לא יודע כלום, אני מבקש. הכוונה היא למצוא חן. זה רק בעיניך, בעיני כל רואיך, הכוונה כל מי שקשור לדרך השם. כל מי שלא קשור לדרך השם, הוא לא מראה עבורנו, ואין לנו עניין למצוא חן בעיניו, או שהוא ימצא חן בעינינו. לא סופרים אותו, וגם לא אכפת לנו אם לא סופר אותנו. בעיני כל רואיך, כל מי שרואה את הקדוש ברוך הוא, אחרים לא נספרים. שואלים, אז האדם הוא הכלים הפנימיים והוא משתמש בחיצוניות, הוא גם וגם. אבל עיקר האדם, מה שמבדיל אותו מכל העולם, זה דווקא הנקודה הפנימית שלו. זה צד האדם שבו, זה האדם שבאדם שבו, זה נשמת האדם שבו. אבל יש בו גם את הדברים החיצוניים שנקראים בשר ואור, שזה הלבושים החיצוניים. סיכום בנקודות לשיעור מספר 51. נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם שמצד התלבשות אורות בכלים, הפנימיות גדולה מהחיצוניות. מצד הכלים לבדם, החיצוניות גדולה מהפנימיות. נקודה הבאה. ישנו זיווג של הכלים הפנימיים ו... של הכלים החיצוניים, כשלכל אחד מהם
תפקיד אחר. נקודה הבאה. מהניצוצים שיוצאים מהכלים החיצוניים, נעשים ממנו נשמות המלאכים, וכל החיצוניות שיש בעולמות. נקודה הבאה. מהזיווג על פנימיות, ניתנת הערה לנשמת בני אדם. נקודה הבאה. אי אפשר שיהיה זיווג על כלים פנימיים בלתי החיצוניים, אולם אפשר שיהיה זיווג על חיצוניות בלי פנימיות. נקודה הבאה. היות והכלים החיצוניים שמבטאים את תפיסת העולם, שמתבטאים באדם כידע וכישרונות, יש בהם יותר חשק מצד הכלים, אבל הם קטנים מצד בניית האדם. נקודה הבאה. פעילות אדם מתחלקת לחיצוניות ופנימיות, כאשר בחיצוניות פעילות האדם, לא פנימיות, פעילות האדם, פעילות האדם מתחלקת לחיצוניות ופנימיות, והיא ההבדלה בין תפיסת המציאות לתפיסת התייחסות האדם למציאות שהיא נשמתו. עיקר האדם הוא נשמה. אולם, היות ותפיסתו היא מהחוץ אל הפנים, הוא נצרך גם לתפיסת החיצוניות כאמצעי להגיע אל עצמו פנימה. כאשר אנשים עובדים רק בחיצוניות, הם שוכחים את עצמם ויכולים להגיע למבוכת נפש ולרגשות שליליים, למרות שהחיצוניות שלהם הולכת וגדלה, ואותו כנ"ל גם לגבי כלל האנושות. עד כאן היום, תודה רבה.